כל. זאת אומרת, טוב, בסדר. בולשוי ספסיבה, זה ירגות. זה ירגות. נו, אדוני, אם הוא אמר לך את המילים... היה גם גיבור ברית המצוות בובר. מפקד, גם היה יהודי שמה. גם גיבור ברית המצוות. מה הוא היה בובר ב... הוא היה במפקד של... של... חטיבה. מפקד חטיבה? פולק, פולק. פולק, פולק זה חטיבה. פולק. כלומר, הוא היה... לא הוא, אחר. סתם אני אומר לך, אחר. כן. בובר. פולקובניק זה... בובר. שואלים הרבה... חטיבה הרבה. בתוך הדיוויזיה הליטאית? כן. לא, נו, פולק. פולק, כן. פולק, פולק. או בטליון. לא לשקר. בואו נקבל בטליון, אפשר לבדוק. לא, לא, לא. אני יכול לבדוק. וילנסקי היה מפקד גדוד. הוא היה מפקד גדוד, אחר היה מפקד בטליון, אחר כך מפקד חטיבה. מתי שהוא גמר, הוא היה מרצה, מנהל של האוניברסיטה לדברים צבאיים. ברוסיה היה גומרים את ה... כל סטודנט, או רופא הוא, או מהנדס, הוא גומר ותכף יוצא קצין. בווילינסקי, בווילינס היה בקפדרה של המלחמות האלה והוא... עכשיו, נגמרה המלחמה. כן. מה קורה איתך? דבר ראשון, אני אחרי מלחמה, סיפרתי לך, אז אני עוד נשארתי בצבא כמו קצין. יותר ביקשו ממני, אז אני אתעסק עם חינוך. הדיזרטירים, החולרת האלה, ליטאים, מי שניסה. גישו, אבל בצבא, כל הזמן, אבל זה יכול להיות. לתת להם קצת פוליט פדגטופקה, לתת להם את השם, זה שוויצקי סיוז, זה רוסיה, מאמה רוסיה, ואתם צריכים לשרת, אז בואו מסייע, ובאמת טוב. אחרי זה, אני ב-1900, בטייס חזרתי, בצבאות, שאנחנו היינו בווילנה, הדיוויזיה הליטאית אחרי המלחמה הייתה בווילנה, אני התחתנתי עם גויה בגיל 20. הייתה יפה, היה מזכירה של שר הפיננסים של ליטא. היה התקרבנו. כדי להתחתן בצבא, קצין, צריך להיות גם הפקודה של המפקד של הדיוויזיה, שהוא מסכים. היה ממש, לתנן סל של טנסקופוס, מתחתן עם כך וכך וכך, זה פקודה, וכל עמידו. למה אני אומר לך את זה? פתאום, ב-1947, יצא בחודש מרץ, בא איזה אלוף משנה מבגרמיין, הוא היה מרשל, הוא היה מפקד של הפרונט של פרוורטיסקי פרונט. הוא היה מפקד של ארמיה. בסוף היה מרשל בגרמיין. מריגה באו והיה שיחה איתי. איפה אבא? מסלשין. אבא, אמרתי, מתי אני נכנסתי לצבא, מתי נכנסתי למפלגה, כתוב שאבא שלי ב-1928 עזר למשפחה ונסע לעבוד כדי להכיל את המשפחה שלנו, כמו כל יהודים. ומי זאת מסיקאית על אשתי? היא אמרה, תראה, היא ליטאית, ובסדר, התחתנו. אף אחד לא אמר שום דבר, מצבא בדקו, והיה גם פריקה, זה איך אומרים פריקה, נו. צו של המפקד. מפקד, של הדיוויזיה, אבל. אמרתי גם, אבל מה הבעיה האלה? אמרתי, בסדר. אם אני רוצה להמשיך לצבא, אמרתי, תראה, אם יש צורך, אני יכול להמשיך. שנה, שנתיים, נראה מה זה יהיה. ובאותו הזמן גם נולד ילד. בן. אח
אחרי שבועיים בא מברק מבגרמיין, אז אני אבוא בעיר שאולי, ואני אקבל הפקט, תיק שלי אישי. הוא היה ככה, אתה יודע, ככה עם בנדרולת, עם הסמנדרולת האלה, ואני קיבלתי את זה, הלכתי, קיבלתי את זה, ושאולי היה צריך לנסוע מקאון הזה, אמן רחוק, וככה אני מוכרח לפתוח, לראות את זה. אני, אתה יודע, אני לפעמים עקשן הייתי, כך 100% בסדר, גמיש, גמיש, אבל יש דברים האלה, זה, מה זה פתאום, ואמרו שאני, אני גמרתי מצרה, זה כן אמרו. והם לא ידעו אף אחד, החברים, מפקדים שלי, שאני איתם במחמת, מה קורה, מה קורה, למה, מה, למה אתה עוזב את הצבא? אז מתי שאני פתחתי? אז אני חושב בעיניים. הכל כתוב, הכל, היא בסוף. ובולית, זאת אומרת, לא לפטר, כך ובולית, זה יותר עדין. שאני הולך לרזרב של הצבא האדום. פורש. פורש. למה? שאני התחתנתי עם בחורה בשם מיסיקאית רגינה, שהיא לפי את השמרש, היא מתעסקת עם אגיטציה נגד נגד רוסיה, והטט של סקופס ב-1998 הוא יכל באמריקו. ובשביל זה גמרתי את הצבא. סגרתי את זה בחוץ, לב כואב, דברים האלה. חשבתי להתפטר לבד, אז בסדר. אחרי מלחמה, במקום תודה, במקום אורדנות ומדליות, והייתי בבנקטים שלהם. מה זה בגרמיין? מה זה עכשיו? מי לשין? אין מה לשין. התחתנתי. אם לא טוב, היא כזאת, גם אני תגיד, אתה צריך להתגרש את הדברים האלה. אבל זה אבא בארצות הברית, חולרת, חשבתי. אמרתי למפקד, מתי שאני נכנסתי למפלגה וגם בצבא, וזה הכל כתוב. למה לא אמרתי מתי שהתחילה מלחמה? שאני לא שייך לקבוצה שלכם, ואני קומוניסט. זה היה. נו, התחלתי לעבוד. בליטה לא היו הרבה אנשים שיודעים גם השפה ליטאית וגם חברי מפלגה קומוניסטית. אז אתה יכול לקחת תפקיד, מה שאתה רוצה. וכך היה. עבדתי, הגעת עד מנהל קואופרציה של 26 רעיונים בליטה. הייתי גם מנהל כמו רומן עכשיו, רק עם יותר נכים ויותר כסף. היית 4 שנים בגורד קאונס. הייתי מנהל של קואופרציה, מסחרים, ובסוף קרה בחיים שלי משבר פוליטי, כל כך כואב לי, זה היה מתי שאני קראתי בעיתון, הרופאים 12, שהם הרגו את ז'דנוב. אתה יודע, ז'דנוב היה בפוליטבירו. וזה לא היה כל כך פשוט, העסק הזה. זה היה שבבית חולים, בליטה, אני לבד. שהיו שם חולים, רוסים, הליטאים, אם בא רופא יהודי, הזמניק רודן, לך אתה הרגתם את הזדן הפיודים האלה, מלוכלכים האלה. בכל מקום כך התחיל, בלי היה בקאונס חבר, אלוף משנה, קוליזן, אבו היה
ברכבות היו אומר שלום, יש רכבות שמכינים לשלוח יהודים לסיביר. אמרתי, מה אתה מדבר שטויות? לקח אותי, מראה לי. אני בזיכרונות שלי, מתי שאני נתתי אינטרוויו לאינטרנט ברוסיה, ברוסית אני הכל נתתי, והיא התחילה לי, כולם אמרו, תודה רבה, תדע. ואחד, פרופסור, התחיל כאן להגיד שלפי אקדמי כזה, זה לא, לא, לא היה ולא היה רכבות האלה, זה היה טעות, אולי סקופוס היה יותר מדי רגיש, אז הוא כך נראה לדברים האלה. אבל אני נשארתי עם שלי, הוא עם שלו, ויש שם ויכוח, שאחד אמרה, אני אעשה עבודת דוקטורט על הוויכוח הזה. או נתנו, היו מוכנים את הקרונות של הרכבת לוציא את היהודים מליטא לסיביר. 1953. בטושקה, סטלין, מת ב-1953. כן, זה היה לפני משפט הרופאים. זה היה משפט הרופאים לפני... משפט הרופאים. וביום אחד, אתה יודע, תפסו את... עכשיו היה סרט ברוסית, על איסקה הזה ממוסווה, שם פלסיפיקציה היסטוריה, זה מה שהיא עם הרופאים האלה, עם יהודים. והיא קיבלה אורדן לנין, וביום אחד... אני נתתי נדר, אמרתי, אני עוזב את רוסיה לצמיתות נושא את ישראל. לא יכול להיות דבר כזה. אחרי מלחמות, אם רוצים לעשות עם הממשלה ברוסיה דבר כזה, סליטה. היה צריך להגיד, כן, היו הורגים כמו גרמנים, אולי יותר יפה.